אורחים יקרים, ביום ראש השנה יקטנו, וביום צום כיפור יחתנו. כתוב ברמב"ם בהלכות תשובה, כשם שדנים את האדם לאחר מותו ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, כך דנים את האדם ביום טוב של ראש השנה. כך דנים את האדם ביום טוב של ראש השנה. אם הוא צדיק, נחתם לחיים, לחיי העולם הבא. אם הוא רשע, נחתם למיתה, לחיי העולם הבא. והבינונים תלויים ועומדים עד יום הכיפורים. אתם יודעים מה זה תלויים ועומדים? אמר רבי אליהו לפיאן, אתם יודעים איך פעם תלו בן אדם? מעמידים אותו על כיסא גבוה בתקרה וב חבל, הוא תלוי, מזיזים את הכיסא והוא תלוי. אחים יקרים, אתם יודעים מה המצב שלנו בעשרת ימי תשובה? החוט על הצבא תלויים, החוט כבר על הצוואר שמשמרים. ואם לוקחים את הכיסא הוא תלוי. הבינונים תלויים. אבל יש בידינו להוריד את החבל. יש בידינו אפשרות להוריד את החבל. לצאת לחיים, לברכה. יש ברבינו יונה בשער השני, מי שרוצה לראות בשער השני באות י' ד' הדרך החמישי בעשרת ימי תשובה, על ירא דבר השם ליבו יחיל בקרבו, בדעתו. כי כל מעשיו בספר נכתבים. ובעת ההיא, האלוקים יביא במשפט את כל מעשה, על כל נעלם, עם טוב ועם רע. ובעת אשר ידע האדם כי יביאו את דינו לפני מלך בשר ואדם, הלא יחרד חרדה גדולה וישית עצות בנפשו. אדם יש לו משפט אצל מלך בשר ואדם, ועוד משפט מוות, אולי חיים, אולי מוות, אין לו מנוחה, הוא לא נרדם, הוא לא אוכל. וכל דרכי חריצות יחיש מפלט לו, ולא תעלה על רוחו לפנות על ימין או על שמאל ולהתעסק ביתר חפציו. חיים או מוות,
אנחנו עומדים מי בריא, מי חלילה, אוי, מי יחיה, מי חלילה. לכן, מנו עלו היוצאים לפועלם ולעבודתם עדי ערב בימים הנוראים, ימי הדין במשפט, ואינם יודעים מה יהיה משפטם, וראוי לכל ירא אלוקים למעט בעסקיו ולהיות רעיוניו נחיתים ולקבוע ביום ובלילה עתים להתבודד בחדריו ולחפש דרכיו ולקדם השמורות ולהתעסק בדרכי התשובה ולשפוך שיוח ולעשה תפילה ורינה ולהפיל תחינה והעת עת רצון והתפילה נשמעת בה כעניין שנאמר בעת רצון עניתיך וביום ישועה עזרתיך ואמרו רבותינו ז"ל עכשיו קראנו בהפטרה וירשו השם בהימצאו קראו ביותו קרוב אתם יודעים מתי זה אחים יקרים? אתם יודעים מתי זה דירשו השם בהימצאו? דירשו השם בהימצאו קראו ביותו קרוב? אלו 10 ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים הקדוש ברוך הוא קרוב יותר מכל השנה דבר איתו, תבקש חיים, בריאות, שידוכים, פרנסה, ילדים תבקש, קרוב הם יקרים אנחנו שוחים בטובותיו של הקדוש ברוך הוא טובות שאנחנו לא יודעים לא יודעים בכלל מה להודות דוגמה קטנה מי שדיברתי היום על משהו אז אחד הוסיף לי אני סטאפל מביא מישהו פעם נתן תודה מישהו נתן תודה שהשיניים הקדמיות חותכות שיניים בצד תוכנות התכנון הזה השתבח שפולה אתם יודעים מה היה אם השיניים הללו לא היו חותכות? לא היינו יכולים להכניס לפה חתיכת בשר לחם, עגבנייה, תפוח אתה לא יכול, זה לא חותך אז השיניים הללו חותכות את המאכל השיניים האלה תוכנות מה היה אם את היד הזאת לא היו יכולים לקפל היינו רק חסרון יש לכם אולי איזה יצא איך נוכל לאכול יש לכם איזה יצא איך נוכל להכניס משהו לפה? איך נוכל להניח תפילין? איך נוכל לעשות איזה מלאכה? בלי כפתורים, בלי שום דבר. מדהים, מדהים. לדעת להודות. אבל, חברים יקרים, אתם יודעים איך אני קורא לטובות הללו? הטובות האלה הן גדולות. אלוקים, תודה לך על הכל. אבל סליחה שאני אומר, לא סליחה, זה המצב. הטובות הללו, אני קורא להן טובות אדירות, אבל זמניות.
זמניות. כמה? 70 שנה, 80 שנה. כמה המכונה הזאת תעבוד? תן השם אריכות ימים לכולם. אבל במאה כאילו מת ובטל מן העולם. אתם יודעים רבותיי מהי הטובה הגדולה הגדולה ביותר שאלוקים נתן לנו? שאפשר לעזור בתשובה. זאת מתנה, זאת מתנה. המתנה הכי גדולה שאלוקים נתן זה לחזור בתשובה. כי על עבירה אחת הכי קטנה שאדם עשה יצטרך לסבול יותר מכל ייסורי איוב כל ימי חייו. עבירה אחת. על פעם אחת לשונה. אתם שמעתם נפטר ידיד שלנו רבי יצחק לוינשטיין, ידיד שלי, חבר של הילדים שלי, גדלו אצלי כל השנים, 25 שנה הביא לי לולב, 25 שנה הביא לי לולב. קיבל את המחלה, שיר 11 ילדים, ייסורים. על פעם אחת לשון הרע יצטרך לי, על פעם אחת לשון הרע יצטרך לסבול יותר מכל הסרטן. תן כל הסרטן. איפה אני יודע? אני לא יודע כלום. אבל אני למדתי תיגרת הגרא. הגוי מבין, הגאון הגאונים. כותב, ומה לי להאריך בזה אהבון החמור מכל העבירות. על כל דיבור של לשון הרע. דיבור, לא רבע שעה, דיבור, מילה. ומחלוקת, וכללות. דיבור פה. על אילו צריך לרדת לשאול למטה הרבה מאוד. אז צריכים לרדת לגיהנום. אל תשאלו אותי מה זה למטה הרבה מאוד, אני לא יודע, איתכם הסליחה. אבל זה הגאון מבין הידע. זה הגאון מבין הידע. על אילו צריך לרדת לגיהנום למטה הרבה מאוד, ואי אפשר לשער גודל, אי אפשר לשער גודל האיסורים והצרות שסובל בשביל דיבור אחד, ולא נאבד אפילו דיבור אחד שלא נכתב. הכל מצולם, הכל מוחלט. שום מילה לא הולכת לאיבוד. אפשר לשער. כי אמרתי, למה אפשר לשער? בוא תראה, מה הוא סבל מסרטן. אולי זה על לשון הרע. אי אפשר לשער. גודל האיסורים והצרות שסבל בשביל דיבור אחד. מי שמסתכל בטלוויזיה רואה את כל הזבל, ומי שלא ישמור את העיניים ברחוב. הרב יוספי הצדיק הולך ברחוב, לא ישמור את העיניים, גיהנום. אין חוכמות, אין פרוטקציות, אין פרוטקציות לאף אחד. כי גם למרים הנביאה לא היה פרוטקציה. פעם אחת דיברה לשון הרע על אחיה שאהבה אותה כנפשו, משה רבינו. פעם אחת דיברה לשון הרע, והנה מרים מצורעת קשה לגן. בתורה אין פרוטקציה. אין פרוטקציה. אין פרוטקציה. ומי שלא ישמור את העיניים, כמה חטאנו? כמה חטאנו? כמה חטאנו? כמה אכלנו בלי ברכה? או כמה פעמים ברכנו, תסלחו לי, הברכות לא שוות כלום, כי הלב לא היה במקום, הפה עבד, הפה.
הפה, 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 הפה. פה בלי לב לא שווה כלום. פה בלי מחשבה לא שווה כלום. לשבוך לא צריך רובוט. נשקיע. אני היום באתי, מאוד אוהב את המקום הזה, את הרב פויפר עם כל המדרשה הזאת. אני באתי היום, אחים יקרים, לתת לכם מיצה לזכות ביום הדין משהו משהו. אני נותן לכם היום עיצה איך לזכות ביום הדין. תשמעו טוב, אם תהיה לי זכות תגיד את זה גם לאחרים. הגמרא אומרת במסרת ברכות דף יט עמוד ב', אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כתבת בתורה אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. מה זוכרים? הקדוש ברוך הוא לא עושה פרוטקציה. מה זה פרוטקציה? אשר לא יישא פנים, אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. ומי שהיה היום בבית הכנסת ושמע ברכת כהנים, יישא השם פניו בידיך וישם לך שלום. אז הקדוש ברוך הוא כן עושה פנים. מה אתם אומרים לסתירה הזו? סתירה? סתירה? שלא יישא פנים, לא יזון, שלא יישא פנים, יישא השם פניו בידיך. מה קרה? הוא לא עושה. לשום אומה הוא לא יעשה. מה זאת אומרת? לא מדבר. אשר לא יישא פנים לאף אומה. נכון? לא יישא פנים לאף אומה. איך הוא נושא פנים לישראל? שאלה, לא רק שהגוי מתפוצצים מזה, מלאכי השרת שאלו את זה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אני מלמד אתכם כאן דבר אדיר. אמר להם הקדוש ברוך הוא, איך אני לא אשא להם פנים? אני אמרתי להם, ואכלת ושבעת וברכת. תהנים שברכת המזון דאורייתא חייבים רק עם שבעים. אם אדם רעב, חיצו, יש לו רק שתי פרוסות, הוא רוצה ארבע, יש לו רק שניים, אוכל והוא נשאר רעב, מדאורייתא הוא לא אומר ברכת המזון, פתום. רק באחת ושבעת וברכת. באו רבנן ואמרו, לא, אפילו על כזית, ולא להתבלבל, לא להתבלבל בהלכה, לא להגיד שרב יוסף אמר עם מי שרעב לא מברך, מדאורייתא פתום. באו רבנן וחייבו שמי שאכל אפילו רק כזית, פרוסה אחת כזית, והוא רעב, הוא רעב, הוא גם חייב ברכת המזון. מי זה רבנן? אומר הקדוש ברוך הוא, תראה איך הם אוהבים אותי, תראה איך הם ויקינג, הם לא יכולים. אפילו שהם אכלו רק כזית, הם אכלו רק פרוסה והם רעבים, הם מברכים אותי. אז כמה עם הפנים לפנים, מידה כנגד מידה, מידה כנגד מידה, הם כך אוהבים אותי, אז אני לא אעשה להם לפני משורת הדין, אז אני לא אשא להם פנים,
אחים יקרים, אתם יודעים מה לומדים מכאן? אתם יודעים מה לומדים מכאן? לימוד אדיר. יש מכאן לימוד אדיר, שמי שירצה להידבק בקדוש ברוך הוא, קרוב אליו, מחפש אותו, נכנס לפנים משורת הדין, הקדוש ברוך הוא יעשה לו פרוטקציה, יישא השם פניו אליך. איך אני לא יישא להם פנים? אני ציוויתי אותם רק שהם שבעים, והם מתחייבים אפילו על כזית. אתם יודעים מה כתוב כאן? ולפי זה, תשמעו פסוק נפלא, שאני בטוח שכולם יודעים אותו בעל פה, התפרענו אותו אתמול ושלשום, שבת, ואומרים את זה בתהילים צדיק א', פסוק, כי די חשק, אפתהו, סביהו, ידע שמי, יקראי בעיניו, ואנוכי ביצעה, חצל, חדל, אורך הם מסביר, ואורים משרתי, זה פסוק שכולם מכירים. אתם רוצים צנצנת בש, אחים יקרים? אתם רוצים צנצנת בש, מתיקות, והצלה ליום הדין, בכל השטחים וסייעת הדשמיה? תראו מה כתוב כאן, תראו מה כתוב כאן. כיבי חשק, כיבי חשק. מי שתהיה לו חשקה לקדוש ברוך הוא, אתם יודעים מה זה חשקה? הוא מחכה לתפילה, לפעם המאחר. הוא מחכה לתפילה, הוא בא לפני הזמן. הוא בא לפני הזמן. הוא לא מאחר ללימוד, הוא יושב על יד הגמרא כבר חמש דקות לפני זה. איך הוא מחכה לשבס? איך הוא מחכה לשבס? שעה לפני שבס, הכל מוכן. מחכה לשבס. הולך למקווה שעתיים וחצי לפני זה. ועוזר בבית. מחכים לשבס.